בדיוק. אני לוויתן. זה... עכשיו, לאן זה הולך? זה הולך לקליפ, קודם כל, בוא נספר. קיצוס הולך לעשות קיצוס. שהוא לקוח שלך, הולך לעשות קליפ על המשרד. לכבוד הנסיעה שלנו בשבוע הבא, בעזרת השם, לדרום. זה רק לעובדים. לא, בסוף זה יהיה ביוטיוב. ואני אפרסם את זה כי זה אני ואתה. עכשיו, רוצים קליפ, מה הסיפור? מחפשים עם כל שותפי הפירמה ואף אחד לא נמצא. אז מנסים להגיד, איפה כולם? אז דוד, שאני איזושהי משהו נמצא במערכת ומחפשים אותו איפה? עם דניאל. אז אני עם דניאל. עכשיו, מבחינת איך זה צריך לראות, אז זה יכול להיות ככה, זה יכול להיות בנץ' פרס, זה יכול להיות ריצה. זה מה שאני מון שלם או שזה רק היילייט? לא, רק... אז אני מציע ניתן לך קצת מהכל,